ספר, קודם כל על המהות של... מה זה פאב שמזוהה בעצם במקור חיפה? מה זה? מה המשמעות שלנו? תראה, אני חושב שהפאב שלנו הוא פאב מאוד ייחודי, מקרן מאוד מיוחד. ספר שזה במקור חיפה, גם כי שני מהבעלים במורדים סופים של הפועל חיפה. הרבה מאוד מהקהל של מועדי הפועל חיפה, וגם אנחנו יושבים פה בערך 300 מטר מהאצטדיון, קריית חיים, איפה שהפועל שחקו פעם, בתקופות הטובות יותר שלהם. וזה כיף, כיף להיות מיוחדים, מיעוט, ככה אני רגיל, מועדי הפועל חיפה זה מיעוט. באמת כל אחד מחובר יותר למקום, יש פה לפני הדרבי הקודם עושים פה ערב צהרי אוהדים כזה, באנו, שתינו, ופה נסענו לדרבי שיכורים ומבסוטים. שהיה לנו עוד תקופה אופטימית שחשבנו שיש סיכוי. קיצור, נהנים מזה, נהנים. רואים לראות את התגובות של המכביסטים, מה אתם אוהדי הפועל, תורידו את הצעיף, גם כיף לראות אותם סובלים קצת. יש ככה איזה פריבילגיה לאוהדי הפועל? זה תשאל אותם, כבר יצא לך לראיין כמה מועדים הטובים של הפועל חיפה, יש כמה אותם שחסרים, אבל כן, משתדלים לפניהם. אתה יודע, למרות הבדלי הרמות, למרות פערי הרמות מן הקבוצות, עדיין דרך בחיפה, אנחנו רואים את זה לפחות בסיבוב הקודם, זאת האווירה בעיר היא משהו שלא בעיר מרדל. איך אתה משביר את התחושה, אתה משביר את ההתרגשות הזו שהייתה לפני כן, בבעלי אצטדיון מלא, פשוט תעליב לעיר חיפה. תראה, לפי דעתי, קודם כל הדרבי הקודם, שאתה מדבר על הבדיקה, זה אחרי 4-5 שנים שהיינו בליגה השנייה, אבל היינו בליגה ראשונה, ויש התרגשות לקראת שוב דרבי, נכון שהיה פערי רמות, אבל אני חושב שראו למגרש שבאמת בדרבי הראשון, השחקנים באו, נלחמו על החיים שלהם, ובאמת הדרבי היה צמוד, לא היה דרבי יפה לעין, אבל הייתה מלחמה ואני מאוד נהניתי לראות את הדרבי הזה. לצערי, הדרבי עכשיו הוא קצת שונה, זאת אומרת, האוהדים של הפועל הבינו מה המצב של הקבוצה, אני חושב שההתלהבות קצת תראה, אבל דרבי אני חושב שתמיד דבר חשוב לליגה המשעממת מאוד שלנו, יש 20 קבוצות, יש אולי 6 משחקים מעניינים בעונה, ואני חושב שהדרבי החיפאי הוא אחד. אני אולי...